טלפון מנעמה, והיא אמרה לי שהם מצלמים עוד עונה, שהיא חושבת שאני אהיה מתאימה, ושאולי כדאי לי לחשוב על זה, להצטרף לחובר פה. טוב, כמו שאתם רואים, הכל פה אני עושה לבד. אני חוזרת הביתה, אני צריכה להכין לעצמי אוכל. היום הייתי באוניברסיטה עד 8 בערב. כאילו, אני, עם כל הכישרון שיש לי, הייתי צריכה להישאר בפאקינג אוניברסיטת תל אביב עד 8 בערב. והאמת שמכל העומס הזה, הכוחות שלי קצת הולכים ונחלשים, וזה קצת מטריד אותי. אז היום הלכתי למעבדה ודיברתי עם כמה לבורנטיות שם, שנתנו לי טיפים להחזיר את הכוחות, אבל אמרו לי לשמור על זה בסוד, אז הנה אני שומרת על זה בסוד, ביני לביניכם, ובין כולם ישראל. נראה אם זה יעבוד, זה מביך אותך להצטלם לתוכנית? תשמעי, את מצלמת אותי בולטת פה אבוקדו, מה זה? אפילו בלי צלחת. את מביך, אמא שלי תראה את זה? את יודעת, עכשיו זה לא רק אמא שלך תראה, זה... כל עם ישראל, זהו, בחורים לא יצאו איתי כי אני אוכלת אבוקדו כמו בהמה. הם יגידו חבל, חמודה והכל, אבל לא הייתי מנשק את הפה הזה. טוב, אמנם עוד לא כבשתי את הוליווד, אבל מחוברות 2 זה התחלה טובה. בוא נראה מה חדש בפייסבוק. בסופו של דבר, למרות שיש לי את הכוח הזה, ובמשך שנים רציתי שיהיה לי שוב כוח. אבל הנה, נגמר עוד יום, ואני עדיין בדירה לבד, בלי בן זוג, בלי יותר מדי חברים, עם ציונים על הפנים. לא יודעת, כנראה שבאמת לא הכל אפשר לקנות בזהב.